מוריי ורבותיי, קהל קדוש, אנחנו נמצאים עכשיו בתוך מערכה על עם הרשעים בעזה שירו עלינו, אני לא יודע כבר כמה טילים, 3,000, 4,000, כמה? לא יודעים. וישראל משקיעה מאות מיליונים בשביל להגן עלינו, ולצערנו הרוגים, פצועים, נזקים, לא דבר קל בכלל. צריך לזכור שזה גם המלחמה השלישית, אני חושב. היה עופרת יצוקה, והיה צוק איתן, נכון? מה? עמוד ענן. ולצערנו, בכל אחד מהמערכות האלה, פצועים, הרוגים, נזקים, מלבד זה ירו עלינו מלבד, בין לבין, עוד אלפי טילים ועוד נזקים גדולים. צריך לזכור שכל זה תוצאף להתנתקות. של ההתנתקות, מה שקראו התנתקות, שתביא שלום ויביא מזרח תיכון חדש ויהיה זה, זה הכל תוצאה של זה. זה הכל תוצאה. זה צריך לזכור את זה, לומר את הדברים האלה בצורה ברורה. כולל חטיפה של גלעד שליט, כולל שחרור אלפי מחבלים כדי להחזיר אותו הביתה. זה הכל תוצאה של ההתנתקות. וכל זה מופיע אצלנו בספר במדבר. יש בפרק למד ג' כתוב, וידבר אדוני אל משה בערבות מואב על ירדן יריחו לאמור. אומר, דבר על בני ישראל ואמרת אליהם, אתם עוברים את הירדן אל ארץ כנען, והורשתם את כל יושבי הארץ מפניכם. מה זה והורשתם? מה פירוש המילה והורשתם? והורשתם? רש"י אומר, גירשתם. גירשו אותם. כן? ואיבדתם את כל משכיותם ואת כל צלמי מסכותם תאבדו ואת כל במותם, והורשתם את הארץ. מה פירוש והורשתם את הארץ? אם כבר כתוב מקודם, והורשתם את כל יושבי הארץ, אז מה זה והורשתם את הארץ? מה נראה לכם? לרשת, אתה כמובן לכבוש אותה. כן? מלבד זה שאתם, זה, והורשתם את הארץ וישבתם בה. אז אם מפורסמים הדברים של הרמב"ן שאומר, מה פירוש המצווה, זאת מצוות עשה מן התורה, שמשמעותה היא שלא נניחנה ביד זולתנו מן האומות, ולא לשממה. זאת אומרת, לתת את זה שלטון לטורקים, או לבריטים, או לערבים, או לביזנטים, או לכל דבר אחר, אדם ביטל מצוות עשה מן התורה. וכן, אם הארץ שממה, אז התורה אומרת, וישבתם בה. מה זה וישבתם בה? תיישבו אותה. כן? אם יש חלק מארץ שממה, ואתה יכול ליישב אותו, הרי ביטלת מצוות עשה מן התורה. למה הדבר דומה? יכול לבוא לך בן אדם, תשמע, בין אם אני גר בתל אביב, או בין אם אני גר בצפת, או בין אם אני גר, נגיד, בלוד, זה אותו דבר. כן? אבל אם אתה, אם יש מקום בארץ שהוא שמם, כן? אתה אומר, אז נכון, קיימתי מצוות ישוב הארץ, אבל המצווה היא שלא תהיה הארץ שממה. לקחת חלקת אדמה שהייתה שממה, הפכת אותה למטע זה ענבים. כן? קיימת מצוות, והורשתם את הארץ וישבתם בה. לקחת אדמה שהייתה שממה, והפכת אותה לשכונה. קיימת מצוות עשה מן התורה של והורשתם את הארץ וישבתם בה. כן? כי לכם נתתי את הארץ. ובהמשך כתוב, כן? ואם לא תורישו את יושבי הארץ מפניכם, מזהירה התורה ואומרת, והיה אשר תותירו מהם לסיקים בעיניכם ולצנינים בצדכם. מסביר רש"י, יהיו לכם לרעה, אלה שתשאירו אותם, אל תחשוב שהם יחיו אותך בשלום, יהיה איתך בסדר, תחיה ותן לחיות והכל יהיה מצוין. לא. הם יהיו לכם לסיקים בעיניכם, יתדות המנקרות את עיניכם, כמו קוצים בעיניים. כן? שזה הדבר הכי מציק של הבן אדם, זה הדבר הכי רע שיכול להיות הבן אדם. ולצנינים בצדכם, אומר רש"י כמו קוצים, לסגור, לכלוא אתכם מעין יוצא ובא. כל יישוב שאתם תעשו, תצטרכו לשים מסביב גדר, בצורת קוצים,
כדי שלא יהיה יוצר הבא. למה? כי הם יציקו לכם וצררו אתכם, אומר רש"י כתרגמו. מפורסמים דברי אור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש אומר, פירוש, מה פירוש? וצררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה. הוא אומר, נגיד נתת להם את עזה, נתת להם את רפיח, נתת להם, תגיד להם, תחיו פה בשקט, הכל בסדר. אף אחד לא מפריע לכם, תעשו פה, איך אמר בזמנו שמעון פרס, החוזה הגדול, סינגפור למזרח התיכון. תעשו פה מקום שיהיה כולו ברכה, תעשו עסקים, ישאירו לכם חממות, תגדלו עגבניות, תגלו פלפלים, תמכרו, תייצרו, כמו שהיהודים עשו. נכון? תעשו פה סינגפור למזרח התיכון. אומר אור החיים, זה שמעון פרס יכול לומר דבר כזה, כי הוא לא למד את אור החיים, הוא לא למד את הפסוקים. אומר אור החיים הקדוש, פירוש לא מלבד שיחזיקו בחלק מהארץ שלא זכיתם בו, באותו מקום שאתה ויתרת עליו, אז הם יחזיקו בו, אלא גם חלק שזכיתם בו, אתם וישבתם בו, כן? נגיד שדרות, או אשקלון, או אשדוד, או כל מקומות אחרים שהם היום יורים עליהם, וצררו אתכם על החלק שאתם יושבים בו, לומר, קומו צאו ממנו. קומו צאו ממנו. אומר לך, אתה לא יכול, במקום שאתה חושב לשבת, שהוא שלך, אתה גם לא יכול לשבת. לא שחסר לי מקום, אתה לא תישב פה. אתה לא תישב בו. כך כותב, כך הפסוק אומר, כך התורה אומרת, כך נכתב בתורה לפני 3,333 שנה. ואנחנו זוכרים את כל ההבטחות המפליגות שהבטיחו אז. ואנחנו רואים איך חכמים גדולים ופיקחים גדולים ואין סוף יועצים ואין סוף מנתחי מערכות, בני אדם יושבים ומבטיחים אין סוף, השקיעו בזה אין סוף כסף וציירו בזה אין סוף אנשים. בסופו של דבר, פתאום הכל מתקיים כמו שכתוב כאן, ולא כמו שחיו בדמיונות שלהם. למה הדבר הזה חשוב? כי לפעמים אנשים, נוח להם להיות בדמיון. נוח להם. לפעמים אנשים משכנעים את עצמם בדמיון שלהם שהוא נכון. כך היה לפני מלחמת יום כיפור. לפני מלחמת יום כיפור, כל צמרת המודיעין בישראל הייתה בטוחה שאין סיכוי שהערבים יעשו מלחמה. רק כך היה להם בראש, אמרו, אחרי המכה שיקלו ששת הימים, אין שום סיכוי. ואז, כל פעם שהם רואים איזה מידע, מודיעין, איזה מרגל, איזה תצלומים, איזה תנועות כוחות, שמראות שהולכת להיות מלחמה, לא יכול להיות, לא יכול להיות, לא יכול להיות. כל מה שהם רואים, זורקים לפח. אם אדם שבוי באיזושהי תפיסה, כן? כל מה שהוא יראה מול העיניים שלו, לא יראה. פשוט לא יראה. זה גם פירוש לסיכים בעיניכם. מה פירוש לסיכים בעיניכם? כמו קוצים שדוקרות לך את עיניים ואתה לא מסוגל לראות. אתה לא מסוגל לראות. אתה רואה, ואתה לא רואה. לא רוצה לראות. או, אתה לא, זה סיכים רוחניים. זה סיכים רוחניים שגורמים לבן אדם שגם כשכל המידע מול העיניים שלו, הוא לא רואה אותו. כמה שיגידו לו, הוא לא רואה אותו. כן? זה כמו שהיום אומרים לך, תשמע, אם אתה תוותר על ארץ ישראל, כל מקום שתוותר עליו, זה יהיה מוקד שימן את תקיפות לך למקומות האחרים. למה? שיעשו שם את סינגפור של המזרח התיכון. בואו נקים שם אזור תעשייה, איך קראו לאזור התעשייה הזה שפתחו שם? אין לו שם. לא זוכרים כבר את השם של אזור תעשייה. למה אני זוכר את זה? כי יום אחד בא אליי מישהו, את דין תורה, אומר לי, תשמע, אני, היה לי מפעל לצביעת רכב. משהו מקצועי כזה, טוב, יפה. הוא הגיע אותו לשם? הוא אומר לי, היה מפעל, מרוויח, הרווחתי טוב, הכל היה מצוין וזה. פתחת שלום קראו לזה. אמרו, בוא לשם, תקים שם את המפעל, יהיה לך עובדים בחצי מחיר, עובדים ערבים מעזה, ואתה תוכל וגם תקבל כסף, סיוע מדינה והלוואות. אמרתי, כדאי לי, יש לי מפעל שעולה 2 מיליון שקל, אני מוכר אותו, אני עושה מפעל ב-10 מיליון שקל,
ואלו עובדים בזה. אבל בכלל אני מיליונר. זה קורה. בסוף, זה מה שקורה. זה כמו שיהודים לא האמינו לפני 150 שנה, שיהודים מסוגלים לעלות לארץ ישראל. הנה, עלו, בנו. עלו. למה? כי התורה אומרת, וזה קורה. זה כמו שאנשים לא האמינו שאפשר לבנות את ירושלים. מה זה? הנביא אומר, זה קורה. בסוף, דבר אלוהינו יקום לעולם. וצריך לומר את הדברים האלה, כי אני לא שומע שאנשים מדברים על זה. לא מדברים על זה, מה הם חושבים? שאתה תתעלם מהאמת, צריך לומר את האמת על השולחן. אולי האמת כואבת, אבל אם אתה יודע מהאמת, אתה יודע גם איך לפתור את הבעיה. אם אתה לא יודע מהאמת, ואתה נותן כל מיני תירוצים של דחק, אז בסוף אתה צובה. והדבר הזה נכון לא רק לגבי ערביי עזה, הוא נכון גם לגבי ערביי ישראל. כמה אשליות טיפחנו שהם ערבים ישראלים. יש דוח שנקרא של ועדת המעקב העליונה של ערביי ישראל, שהיא מורכבת מנציגי כל ראשי הרשויות הערביות בישראל. עושים מסמך על נייר חומו, שם כתוב, אנחנו לא ערבים ישראלים, כמו שמנסים הישראלים לומר, אנחנו פלסטינים. אנחנו לא ערבים ישראלים, נקודה. אתם כולכם פולשים. אתם, זה לא אני אומר, זה ערביי ישראל אומרים, במסמך רשמי שלהם. מה חשבת? תקטן להם מקום, יחיו אותך בשלום, תקטן להם בתי חולים, תקח אותם לאוניברסיטה, יחיו אותך בשלום? לא! ישרפו לך את בתי הכנסת, ישרפו לך את אחות משטרה, ישרפו לך רכבי משטרה, ישרפו לך, יירו עליך מאש חיה, יזרקו עליך בלוקים ומלומים ואבנים. זה הכל מתחיל מכך שאנחנו חשבנו שהדעות שלנו יותר טובות מהדעות של הקדוש ברוך הוא. אז אין. משה אמת ותורתו אמת. צריך לזכור את זה, במיוחד היום, שאנחנו רואים את זה מול עינינו, איך זה מתרחש, לא להתעלם. אתה רואה את זה? גם אם בטעות פעם חשבת אחרת, תגיד עכשיו, משה אמת ותורתו אמת. תגידו. משה אמת ותורתו אמת. השם ישמור אתכם.